משבר הקורונה מביא עמו אתגרים נוספים. עקב החשש מהסגר והבידוד, אנשים קנו כמויות גדולות של ביצים, מעבר למה שקיים בשוק. איך מדינה מתקדמת מגיעה למחסור בביצים? לעומת מוצרים כמו ביגוד או מחשוב, משק הביצים שלנו מתוכנן, מה שיוצר עלויות גבוהות יותר וחוסרים במוצרים. המדינה הקימה תאגיד סטטוטורי בשם מועצת הלול, גוף בעל סמכויות מטעם המדינה, אך ברובו מורכב ממגדלים פרטיים. המועצה קובעת מכסות ייצור ומגבילה את כמות התרנגולות והביצים שמותר לכל לולן לגדל. ברוב המדינות המערביות לא תמצאו מכסות על ביצים. המדינה אף מגבילה את כמות הביצים שמותר לייבא וגם דואגת לפקח על מחירי הביצים. הכוונה טובה, התוצאה לא. ההתערבויות השונות מייקרות את הביצים וגורמות למחסור בחנויות. התירוץ לתכנון משק הביצים הוא הביטחון התזונתי, היכולת של ישראל לספק לעצמה מזון בשעת משבר מבלי להיות תלויה במדינות אחרות. המשבר הנוכחי מוכיח שבהיעדר סחר חופשי, המדינה נאלצת לבצע פעולות מורכבות כדי להשיג ביצים, מה שכנראה הנחסך לא הייתה כאן תחרות חופשית. מה המסקנה? לצד אכיפה הדוקה יותר על בריאות ואיכות המוצרים, יש לבטל את מכסות הייצור ולאפשר ללולנים לגדל כמה ביצים שהם רוצים. יש להתיר יבוא חופשי ממדינות אימן יש לישראל הסכמי סחר בתחום, ולבטל את פיקוח המחירים.